דנה אינטרנשיונל עברה דרך ארוכה כדי להפוך לכוכבת שהיא היום. שום דבר לא היה מובן מאליו בסיפור החיים יוצא הדופן שלה. מהרגע הראשון מהבמות הקטנות האלה של המועדונים התל אביבים, היה לנו ברור שמדובר לא רק בכוכבת, אלא בכוכבת שהיא ברמה בינלאומית. אנשים מסוגה, הסיכוי שלהם להגיע לאנשהו בכלל הוא כמעט אפס. דנה חצתה אוקיינוס של דעות קדומות והפכה לגיבורה הגאה של קהילת ההומואים והטרנסג'נדרים בישראל. החשיבות האמיתית שלה היא בעובדה שישראל שלחה טרנסג'נדר, קוקסינל, לאורוויזיון. היא עשתה שירות אדיר לקהילה ההומוסקסואלית. כאילו אלוהים ברא אותה בשביל שהיא תשנה הרבה דברים פה. דנה הוכיחה שגם אם אתה שונה ואחר, עדיין אפשר לכבוש את ישראל ואת כל אירופה. אני חושב שהניצחון של דנה הוא ניצחון של כל משהו אחר בארץ. ירון כהן נולד במרכז תל אביב. הבית של משפחת כהן הוא לא בית קל. האב, אליהו, סובל מבעיות שתייה ואלימות. ירון נראה ומתנהג בצורה נשית. כשאף אחד לא מסתכל, הוא נוהג לקחת בגדים מהארון של אחותו לימור. בגיל צעיר, ירון כבר מתקבל למקהלה העירונית. ודנה תמיד הייתה שרה, היא הייתה עוד משהו ילדה קטנה, אני חושבת משהו כמו 3-4. החיות של אמא שלי היו קוראות לה אילנית. כשהחברים שלו נרשמים לחוג ג'ודו, הוא מתרכז באהבתו הגדולה, השירה. הזמרת הנערצת עליו אז היא אופרה חזה. כל הזדמנות שהיא יכלה לבקש מתנה מההורים, היא הייתה מבקשת אלבומים של אופרה חזה. אני ככה הייתי עם המעריצים של ירדנה הרזי, והיא ככה אהבה את אופרה חזה, ותמיד היו בינינו ויכוחים, אפילו פעם ככה רבנו בגלל זה. כשגיל ההתבגרות מגיע, מתעוררות בירון תחושות שהוא לא הכיר עד אז. הוא מרגיש שבתוכו כלואה אישה. ירון מבין שבבית הוריו לא ידעו איך לקבל אותו. צדיק אמר ולא נותר לי קצורת, שאלתי, לחשתי, בשביל מה? למזלו, בסוף שנות ה-80 מתפתחת בתל אביב תרבות של מועדוני הומואים. הייתה תלמידה מכוננת שכל היום שקועה בספרים ובמחברות, ואז היא גילתה בעצם את חיי הלילה, זה היה ככה כיתה יוד. דנה הייתה בילדות מדליקה, פרועה, מתחפשת, אומנית בנשמה. באה לבית ספר וכל השם, עשיתי פיין לשר שלי, עם משקפיים, כל השיעור עם משקפי שמש. אז המורה קיבלה קריזה, היא אומרת לי, זה נראה ממש כמו ילדה. אז יכול להיות שעליתי על הכיסא ואמרתי למורה, אני יותר קורסית ממך. ירון מוצא במועדונים את הבית השני שלו, שם הוא מגלה שהוא לא לבד. עולם חדש ומרגש נפתח בפניו. בעצם הכרתי את דנה עוד בתקופת קולנוע דן. והיא ישר בלטה מכולם. ועמדתי, הסתכלתי, ראיתי איך היא רוקדת ואיך כולם כזה סביבה, ואמרתי, יש משהו מרתק בבן אדם הזה. בגיל 16, ירון מגדל שיער ארוך ומתחיל לדבר על עצמו בלשון נקבה. הוא משנה את שמו לדנה. לפני שסיפרת להורים שלך, דיברתי איתם בלשון של אני רוצה, אני אוהב, אני רואה. הורים שלי ראו את הבת שלהם אינטרנשיונל בטלוויזיה. תמיד הוא נראה לי כאילו אישה אמיתית. אני חושב שכשאומרים טעות של הטבע, זה באמת טעות של הטבע במקרה הזה. לעשות שינוי זהות זה שינוי מאוד מאוד משמעותי, במיוחד במדינה כמו ישראל. הוא אדם שאין לו עקבות, הוא מעיז ללכת בעקבות האמת שלו. אבל אדם לא קם בבוקר ואומר, Thank God for making me gay. אבל זה דברים שאין לך ברירה, מה זאת אומרת, אני חי החיים שלי. ההנאות שלי בחיים זה אצלי במקום הראשון, שכולם יקפצו לי. לקראת סוף התיכון, דנה פוגשת את אופר ניסים, האיש שיהפוך בשנות ה-90 לדי-ג'יי פופולרי ומפורסם. ניסים מעלה מופע דרג באחד מהמועדונים, ומחפש גברים שיכולים להתלבש, לשיר ולהופיע כנשים. עם צנה כזאת של גייז, שרק מי שהיה יודע שהוא הומו
מוצער או משהו כזה משוחרר היה יכול להגיע לשם, והיה צנה מדהימה. דנה חיכתה להזדמנות הזו כל חייה. היא סוף סוף יכולה גם לשיר וגם להיראות כמו אישה אמיתית. מופעי הדרג בהשתתפותה הופכים ללהיט. בעצם הקהל שראה את המופעים האלה התאהב בדנה ורצה עוד ועוד ממנה. דנה הייתה יכולה פתאום לעלות על הבמה ביחד עם הדי-ג'יי ולאלתר איזשהו משהו הכי של אותו רגע, וזה היה יכול להיות הדבר הכי מקסים. בדנה חודרת ההכרה שהיא חייבת להפוך לזמרת, ממש כמו אופרה חזה אותה הריצה בצעירותה. על הבמה היא מרגישה חזקה ומשוחררת. אני חושב שמהרגע הראשון מהבמות הקטנות האלה של המועדונים התל אביבים, לפני שזה בכלל פרץ החוצה, היה לנו ברור שמדובר לא רק בכוכבת, אלא בכוכבת שהיא ברמה בינלאומית. אבל כדי לפרוץ מחוץ לעולם המועדונים, דנה תצטרך להילחם, וזה לא יהיה קל. מיד, מי היא סעידה סולטנה ומי הם האנשים שיעזרו לה לטפס לראש המצדים? לטקיס, הווה ונרקודה, לטקיס, זה חוזר למודה, לטקיס, אלא תעמוד, לא צריך ללמוד, הרי זה קל מאוד. צריך להבין שכל עניין הקריירה של דנה נולד ממקום נורא אותנטי ואישי. זה לא היה איזשהו מוצר שחברת תקליטים בנתה, או שאמר דנה מולך החליט לבנות איזשהו אומן. היא הייתה קבוצה של אנשים, של אופר ניסים ושירזי ואופר נחשון ואני. זו חבורה כזאת שמאוד מאוד מאוד רצתה בהצלחה שלה, כדי להוכיח גם כשזה מדליק וגם שזה נכון לחברה. ואנחנו כל כך אוהבים את זה אצלנו במגרש הביתי שלנו, אז בטח שבארץ כולה יכולים לאהוב את זה. אחרי שנים של הופעות במועדונים קטנים, דנה מקבלת את ההזדמנות של חייה. אופר ניסים קורא לדנה להקליט שיר בשם סעידה סולטנה. את השיר כתבו דנה וניסים ביחד, והוא הופך ללהיט מועדונים. אחד מהשירים במופע היה My Name is Not Saida, איזשהו פרודיה על שיר של ויטני יוסטון. לאור ההצלחה של זה הגיע לדידי הררי עותק סלילים של השיר הזה מתוך המופע. דידי הררי בעצם היה הראשון שהפך את זה ללהיט, הייתה לו אז תוכנית ברשת ג'. סעידה סולטנה, אוללה. ואז מתחילה הפריצה הגדולה של דנה אל הקהל הרחב. השנה היא 1992, ברשת ג' מתלהבים מהשיר של הזמרת האלמונית, והוא זוכה להשמעות רבות. בגלי צהל, לעומת זאת, מתעלמים מדנה לחלוטין. בחברת התקליטים IMP מבינים שלדנה יש פוטנציאל מסחרי. כנגד כל הסיכויים, הם מציעים לה להקליט אלבום שלם. ב-1993 יוצא אלבום הבכורה של דנה. אל השם הפרטי שלה נוסף שם המשפחה אינטרנשיונל. זו הדמות החדשה של דנה, כוכבת פופ סוערת וחצופה. מה את מעדיפה, חכם ורע או טיפש וטוב? טיפש וחתיך. היא טיזיונרית, מה שנקרא, אז היא מסוגלת לעשות טיזינג לקהל שסובב אותה, וזה מה שמיוחד בה. ושאלה, מצלם אותי כשאני מניקה. באותה שנה דנה טסה ללונדון כדי לעבור ניתוח לשינוי מין. כשהיא חוזרת לארץ, היא משווקת את עצמה כאישה אמיתית. מה כתוב לך בתעודת זהות? זכר או נקבה? נקבה, איזו שאלה. כתוב נקבה? תתפתן איתי? מה? תתפתן איתי? בראיונות שתיתן בשנים שלאחר מכן, דנה תשנה גרסה ותסרב לענות לשאלות מפורשות לגבי הניתוח שעברה או לא עברה. כשדנה פרצה לתודעה שלנו, זה היה וואו, זה היה היסטריה. יש לנו כאן מקרה שעוד לא ממש ראינו בעבר, גבר שהפך לאישה, שמייצג את המעבר הזה. השמועות על הזמרת החדשה דנה עוברות מפה לאוזן. היא צוברת קהל מעריצים אדוק. התקליט הראשון של דנה זוכה להצלחה, וב-1994 היא מוציאה את תקליטה השני. האלבום הזה כולל להיטי ענק, כמו אני לא יכולה בלעדיך, שהלחין צביקה פיק, וחידוש ללהיט של להקת הנחל, ישנן בנות. ישנן בנות, ישנן בנות, אשר אוהבות כל אחד, אם הן בנות בחור נחמד, הן מוכנות לטוס מיד, איתו אפילו עד אילת. עכשיו כבר אי אפשר להתייחס לדנה כאל גימיק שהגיע מהשוליים של תרבות המועדונים. השירים שלה מושמעים בכל תחנות הרדיו, והיא מצטרפת לשורה הראשונה של הזמרות בישראל. באותה שנה, דנה מוכתרת כזמרת השנה של רשת ג' מעריב לנוער וראש אחד. ששר
ההצלחה של דנה הופכת מקור לגאווה עבור קהילה שלמה. אני חושב שמדובר פה באחד הדברים הגדולים שקרו לתרבות ולמדינה ולחברה בישראל מבחינת הבגרות שלה. זה קרה באיזשהו תאריך של התאבותה של הפתיחות הישראלית. להרבה אנשים שקשה להם מאוד לקבל את עצמם ולחיות עם, עם האמת האחרת שלהם, היא נתנה להם כוחות, בואו תראו אותי. קהילת הגייז הפכה להיות מדוברת וגם נהיה חיבור גדול בין סטרייטים לגייז. מיד, כיצד דנה סיכנה את השלום עם מצרים, והאם היא הייתה באמת סוכנת מוסד? באמצע שנות ה-90, דנה היא כבר זמרת פופולרית. היא מופיעה מול חיילים, ילדים ותלמידים. אבל עדיין היא לא מצליחה להשאיר מאחור את הדעות הקדומות. בעיתונות מתייחסים אליה בתור אוף מוזר. אנשי ציבור מהמגזר החרדי מתקיפים אותה בגלל הזהות המינית שלה. One religious member of the Israeli parliament said this week, the Jews are supposed to be a light unto the nations, but this is a message of darkness. דנה אולי מצליחה, אבל יש הרבה אנשים שאף פעם לא יקבלו אותה כמו שהיא. אמרו לי פעם פתגם חכם, יותר טוב להיות שנוא על מה שאתה, מאשר להיות אהוב על משהו שאתה לא. באופן מפתיע, דנה זוכה להצלחה גדולה דווקא במצרים, מדינה בה אסור להאזין לה על פי חוק. המנהלים של דנה מחליטים לבקר בקהיר. הם מארגנים לדנה הפקת אופנה על רקע הפירמידות. סיימנו עם גמלים בלב מצרים, הפקת אופנה מדהימה. בהתחלה נלחצנו, אבל כשנכנסנו לתוך העיר, קיבלו אותנו הכי מדהים בעולם. התחילו איתנו, שרקו לנו. כשהתמונות של דנה מתפרסמות, הן מעוררות סערה גדולה במצרים. המצרים טוענים שמדובר במזימה ציונית, ושדנה היא שליחת מוסד. ב-1996 דנה מוציאה את הקליטה השלישי, הפעם כבר בחברת הליקון הגדולה. לא חושב שאפשר להתייחס אל דנה רק מפרספקטיבה של קול. זאת החבילה כולה שהופכת את זה למעניין. הציבור מתחיל להתרגל לתופעה שמכונה דנה אינטרנשיונל, ודנה לא בוחלת בפרובוקציות. פעם אחת זו פתמה שקופצת החוצה בשידור חי. בהזדמנות אחרת, דנה מואשמת בתקיפה בהופעה שהיא נותנת בקניון. על פי הדיווחים, היא מעיפה בקבוק על אחת מהצופות והופכת מגש על מלצרית בקפולסקי. I had a struggle with two ladies, and it was something very funny, and eventually I decided to take a mineral bottle of water and to throw it on her, and now I'm having a trial. התקריות הללו רק מחזקות את הדימוי של דנה כפרועה ושערורייתית. יש לה טמפרמנט לא קטן. אני זוכרת במאומה מקרה שאפילו כמעט הלכה מכות עם הצלמת שלנו. אני הסתבכתי המון בחיים בגלל שהייתי מרשה לעצמי להיות ספונטנית ולעשות מה שבא לי, ולחלק סתירות לאנשים שמצלמים אותי בלי רשות ולהגיע למשפטים. היא ידועה כמישהי עם פה גדול שאומרת את מה שהיא חושבת, מאוד דעתנית, מאוד עצמאית בשטח, לגמרי לא בובה של אף אחד. ב-1998 דנה מחליטה לעשות את כל הדרך עד לאירוויזיון. צביקה ביק ויואב גינאי כותבים לה את השיר דיבה. דנה והמנהלים שלה לא בטוחים שזה השיר הנכון עבורה. הם מתלבטים אם להגיש אותו לוועדה שמחליטה למועמד הישראלי לתחרות האירופאית. עבור דנה להגיע לאירוויזיון זה היה חלום ילדות. דנה הייתה עושה פרודיות על זמרים, דנה מכירה את כל השירים בעל פה. דיבה זה שיר קצצה. לחן מאוד פשוט, מאוד קליט, שיר מאוד עצבי וסוחף. פה הייתה הצלחה לכתוב עברית, לשיר עברית, אבל במילים של נשמעות אינטרנשיונליות, בינלאומיות לחלוטין. אחרי ימים ארוכים של מתח, מתקבלת ההחלטה. דיבה הוא השיר שייצג את ישראל באירוויזיון. לראשונה בתולדות התחרות נשלחת זמרת טרנסג'נדרית לייצג מדינה שלמה. אני לא חושב שלרגע מישהו חשב, נתן את הדעת על זהות המבצע. היא הייתה זמרת פופולרית בארץ, זאת אומרת מוכרת, ידועה. נראה היה שהיכולת הבימתית שלה תספק את הסחורה. במהלך ההכנות לאירוויזיון, שי קרם, מנהלה של דנה, יוצר קשר עם מעצב האופנה הנודע ז'אן פול גוטייה. גוטייה מתרגש מהשתתפותה של דנה באירוויזיון, והוא רוצה לעצב לה את הבגד שתלבש לתחרות.
ומציג לה את פריט הלבוש שעיצב עבורה, ז'קט שעשוי מנוצות אמיתיות של טוקי, בשווי 250 אלף דולר. Very good. So now I think the lens is all right. Could you, again, like that you said... אבל נוצות הטוקי מעוררות חשש בקרב המשלחת הישראלית. כשראיתי אותה ואמרתי לה, דנה, אנחנו בצרות, אומרת לי, מה אתה מדבר? זה עובד נהדר, זה יעבוד מצוין. אמרתי לה, תשמעי, אני לא יודע, זה נראה לי מוזר מאוד, את מרים הידיים, נכנס לך לתוך הפריים, כל הנוצות האלה, מה עושים עם זה? אין לי מושג. אז היה ישיבת חירום בחדר של דנה ב-12 בלילה, היא פשוט עשתה לנו את תצוגת אותה של כל השמלות שהביאה במזוודה, והיו הרבה שמלות שהביאה במזוודה. בסוף נבחרה איזו שמלת כסף כזאת יפה. בתשעה במאי 1998 נערך האירוויזיון בברמינגהם, אנגליה. על הבמה, דנה נותנת את ההופעה החשובה בחייה. שמלת הנוצות, דנה לובשת בסופו של דבר רק כשהיא עולה על הבמה בפעם השנייה כמנצחת הגדולה של הערב. Just a little hiatus here, ladies and gentlemen. We can't find them. Come on, quick, let's go. We must go where you're looking me on. You must go. Who's a pretty girl, then? 19 שנים מאז שגלי עטרי וחלב ודבש שרו את הללויה, האירוויזיון שוב בידינו. הרצון שלנו ושלה היה כל כך חזק שהשערים בשמיים נפתחו והבקשה שלנו התקבלה. כשדיבה זכה באירוויזיון יש שוטים שממשיכים לשדר אותם כל שנה ומביכים אותי כל פעם מחדש, אני צורח ועומד עם הידיים למעלה. כמה שאני אתאר, זה לא יהיה אפילו קרוב למה שהרגשנו. זה היה כמו, לא היה אמיתי, כמו חלום. ואז צביקה פיק אומר לי, שי קרים. וואי, אם אני הייתי שר את השיר, הוא היה זוכה. שי אמר לו, מה קרה לך? אבל דיבה זכה ביותר ניקור. מיד אחרי הזכייה, דנה ממהרת להתקשר אל הכלב שלה, לארי. לארי! דיבה. לארי, כפרה מקום ראשון, נשמה. הכלב. מקום ראשון, כפרה עליך, היום איזה מאמר! כשדנה נוחתת בישראל, היא ממהרת לביתה בתל אביב, שם מחכה לאימא שלה. מתחת לבית שלה חיכו עשרות אנשים, המון המון אנשים, חסמו שם את הרחוב, והיא יוצאת ככה ומפלסים לדרך. פתאום מרחוק היא ראתה את אימא שלה, שנופפה לה לשלום. והסתכלתי עליה, ובפעם הראשונה שאני ראיתי דמעה קטנה כזאת שיורדת לה. ואני חושב שמבחינת דנה ההישג הכי גדול זה הדמעות אושר של אימא שלה, שהיא גרמה לה כל כך הרבה אושר בכל הקטע הזה של הקריירה, שזה שווה יותר מכל דבר אחר, וזה בעצם הדבר הכי חשוב לה. עם ההכרזה על הניצחון של דנה, 40 אלף איש יוצאים לחגיגות ספונטניות בכיכר רבין. מהדורות החדשות מדווחות בהתלהבות על הזכייה. גל עצום של רגשות שטף אתמול לפנות בוקר את כיכר רבין. שמחה ספונטנית, אמיתית, דומה לזו לא ראינו גם בחגיגות יום העצמאות ה-50. לקחנו בגדול, כל הכבוד לישראל. אלה חגיגות שנות ה-50 האמיתיות של המדינה. כיכר רבין הייתה מלאה באוהדים של ביתר ירושלים ובהומואים צבעוניים. זה היה פשוט מקסים, זה היה כאילו איזה סוג של אופטימיות. כאילו המדינה הזאת הולכת למקומות הרבה הרבה יותר טובים. אבל לא רק את הזכייה באירוויזיון חגגו כאן. בכיכר לפנות בוקר חגגו את ניצחון החילוניות, את זכויות הפרט, את ניצחון חופש הבחירה ואת ניצחונה דווקא של אחת הדוגמאות הקיצוניות יותר של החופש הזה. כאילו מצבי חוזר משדה הקרב. תמיד אמרתי שזה חפתת בנובמבר של ההומואים. אני חושב שזה שדרג אותה ברמה שהיא פשוט שמו אותה בפרצוף לכל האנשים פה ששמו לה רגליים, לכל האנשים שלא האמינו בה. אירוויזיון שם חותמת. 1998, זו השנה של דנה. היא ניסית על גלי הצלחת האירוויזיון והופכת לאישה הישראלית הידועה בעולם. היא מתראיינת לכל תחנות הטלוויזיה בעולם. המגזין טיים בוחר בה לאחת מהדמויות המשפיעות של אותה שנה. And the Dana International joins us now live from Jerusalem. A good evening to you. Good evening, London. Dana, welcome to Q&A. Hello. מהשנייה שהיא זכתה התחיל בית משוגעים מטורף, איזה מין גלגל ענק כזה של לונה פארק, שרק אחרי שנתיים אולי יכולנו לשבת ובכלל לחשוב על מה קרה פה. האירוויזיון השתקם באותה שנה. האירוויזיון הרוויח.
ודנה יודעת לענות מההצלחה. היא מופיעה ברחבי אירופה וחיה את החיים הטובים במלונות מפוארים. הסיפור של דנה, שנתן תקווה לכל כך הרבה הומואים, לסביות וטרנסג'נדרים בישראל, הוא עכשיו סיפור עולמי. היא מתנסחת בצורה נפלאה, מייצגת אמירות שאפילו דוברים מטעם המדינה לא היו עושים את זה כל כך יפה, מוצלח כמוה. אני הייתי את הפעם אחת בניו יורק, והיא זכתה לכבוד ששמור לנשיאים ולראשי ממשלה עצרו בשבילה את השדרה החמישית שהיא עברה. דנה הופכת לסמל של קהילת הגייז ברחבי העולם. הקהילה בעולם מתייחסת לדנה מאוד בכבוד. מזמינים אותה לפתוח אולימפיאדות לגייז. ואני חושב שהיא באמת סמל לגאווה בכל העולם. אחרי שתנופת האירוויזיון דועכת, דנה לא מצליחה להתמודד עם ההצלחה. שני שירים שהיא מוציאה באנגלית לא מעוררים תגובות משמעותיות. דנה עומדת לחתום על חוזה הקלטות עם סוני אנגליה, אבל העסקה מתפוצצת. דנה מפספסת את ההזדמנות לקריירה בינלאומית מוקדם מהצפוי. היא הייתה קרובה, אבל משהו לא מסתדר. אנחנו מודדים סיפורי הצלחה לפי מכירות תקליטים, לפי סיבובי הופעות, מדוברים כמובן, לפי נוכחות טלוויזיונית, נוכחות תקשורתית. אני לא חושב שבאף אחד מהפרמטרים האלה דנה אינטרנשיונל יצרה איזה נוכחות בולטות וחד משמעית. כנראה שהאירוויזיון בשבילנו היה איזה רף מאוד גבוה, אבל זה בעצם קרש קביצה גדול לעולם שלא ידעו לנצל אותו נכון. אני חושב שהפספוס נובע מאישיות וגם מהליווי שהיא קיבלה. אבל גם אם תחושות הפספוס הולכות וגוברות, דנה משדרת עסקים כרגיל. במישור האישי, דנה חיה חיים פרועים יחסית. היו לה אהבות גדולות, אבל אף פעם אין לה בן זוג קבוע. You made me not again. במשך שנים רבות היא נהגה לחגוג בכל המסיבות הנכונות. Yes, it's Donna and her banana. I have banana, banana, and... ב-1999 דנה נפרדת מהמפיק המוזיקלי אופר ניסים. זוהי פרידה דרמטית. ניסים הוא האיש שגילה וליווה אותה מאז תקופת המועדונים. במקביל, מתמעטות ההופעות שלה בעולם. ההצלחה שלה נמשכת ברוסיה ומזרח אירופה, אבל באירופה מתחילים לשכוח את הסנסציה הישראלית. אני תמיד יודעת כאילו לכוון את עצמי לסוג הקהל, ו... זה פעם ראשונה שאני מרגישה שאני צריכה לכוון את עצמי לתקופה בבית אבות. בתחילת שנות ה-2000, הקריירה של דנה נמצאת בהילוך נמוך. התקליט הראשון שהיא מוציאה אחרי האירוויזיון לא זוכה להצלחה. ב-2001, דנה מוציאה את התקליט יותר ויותר, שכותבים לה דני דוטן ואלי אברמוב מלהקת הקליק. בתקליט בולט השיר ניצחתי, שהופך ללהיט. התקליט מסמל את ההתבגרות של דנה, וזוכה לביקורות טובות. חשבתי שהתהליך שעברה מתאים לו רק מילה אחת בעצם, של ניצחתי. אני חושב שהניצחון של דנה הוא ניצחון של כל משהו אחר בארץ. של הזכות לא לחיות על פי חוקי דת, של הזכות להיות אדם חופשי ומאושר בעולם שבו אתה בוחר להיות, בדרך שבה אתה בוחר להיות. דנה לא מיצתה את הפוטנציאל שלה לקריירה בינלאומית, ועדיין כלפי חוץ היא מקרינה ביטחון ושלווה. פשוט היא צריכה להביא איזה להיט אחד ולהעיז יותר, ואז היא יכולה עוד פעם לעלות על גל, אבל אני לא חושב שהיא תאבד לגמרי את הפרפורמריות שלה, כי היא פרפורמרית הגדולה. ב-2005, דיווה נבחר לאחד מ-14 שירי האירוויזיון של כל הזמנים. דנה מופיעה בטקס ומתקבלת בכבוד גדול. אני ניצחתי. המסר הזה שדנה מעבירה, שהחיים שלנו הם לא גורל מוכתב, החיים שלנו נתונים בידיים שלנו, וכל אחד יכול לעשות עם החיים שלו מה שהוא רוצה, ובעזרת כישרון וחריצות והתמדה ואומץ,
כל אחד יכול להגיע לכל דבר. דנה הפכה לסמל עולמי של נשיות, גאווה וחופש. ההצלחה שלה היא ההצלחה של כל אחד מאיתנו.